שלום חברים יקרים, עוד מעט נכנס יום כיפור. רציתי א' לאחל לכולנו גמר חתימה טובה, ושמה שנקרא שתהיה לנו שנה טובה. באמת, תמיד יום כזה משונה בשבילי, יום כיפור, אני לא כך יודע מה לעשות ביום כיפור. אבל מה שכן אני יכול להגיד, זה שנהיה טובים אחד לשני. אני חושב שזה העניין, להיות טובים אחד לשני, לעזור אחד לשני, להשתדל להיות טובים, להבין שיש לנו גם צד פחות מגניב, יש לנו צד מגניב, ולסלוח לעצמנו ולקבל את עצמנו כמו שאנחנו, וכל פעם לעשות מה שנקרא עוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה. חמר הרי כי טיפה עוד טיפה תהיינה לים. לעצמי אני מאחל השנה, וגם בגמר החתימה הטובה הזאת, שבאמת השירים שלי יגיעו אליכם, כי אני חושב שלאור גם, לאור מה שקורה לצערי, כל מיני, איך אני אקרא לזה, אנשים עוברים כל מיני דברים לא טובים בחיים, ואני חושב ובאמת מאמין בזה שהמסע שאני עובר, המסע שאני כותב עליו, שזה כל מיני סיטואציות שאני עובר בחיים, ו... אהבות ואכזבות והתמודדות עם הרבה מצבים שהשירים שלי ממש מדברים על הרגשות האלה ועל התחושות האלה ועל המאמצים האלה. אני מאוד הייתי רוצה שהשירים האלה יגיעו גם לאנשים שזה פשוט יכול לעשות להם טוב. אני מאוד מאמין שהשירים שלי יכולים לדבר ולהגיע להרבה אנשים. אני מאמין שזה יקרה גם מתישהו בסוף, ואת זה אני ממש מאחל לעצמי. ושיהיה איזה מפגש מגניב בין ביני היוצר לבין אנשים שרוצים לשמוע ולהקשיב ולהתחלק בזה, כי זה מין מסע כזה שאתה אמנם עובר אותו לבד, אבל מצד שני לעבור אותו לבד זה לא תמיד כזה מעניין, כי זה אמור להופיע אותו ולשאיר אותו ושאנשים יתחברו לזה. אז זה גם מה שאני מאחל לי לשנה הבאה, ו שיהיה לנו גמר חתימה טובה, ותהיו טובים, ואל תפסיקו לעשות את מה שאתם אוהבים, תמשיכו עם החלומות שלכם. אם החלומות שלכם לא כל כך ברורים לכם, אז תחדדו אותם ותשפצרו אותם. כי אדם שטוב לו זה אדם שעושה את מה שהוא אוהב לעשות, זה מה שאני מאמין. אדם שטוב לו, אדם שהוא גם בריא לעצמו ולחברה ולמשפחה שלו ולחברים שלו ולעצמו, זה אדם שהוא שלם עם עצמו. ואדם שהוא שלם עם עצמו צריך לשמוע את הקול הזה הפנימי, הקטנצ'יק הזה שקורא לו בפנים בלילה לפני שהוא נרדם לפעמים. צ'ו צ'ו צ'ו. אומר לו, חבובי, זאת הדרך, זה הכיוון שלך. אז אני מאחל לכולנו שנצליח לשמוע את הקול הזה השנה, ושנהיה אנשים טובים, יותר טובים מששנה שעברה. וכמובן, הדבר אחד שאני יכול להיות בו יותר טוב, זה להיות יותר טוב ממי שאני הייתי אתמול. אוי! מה חתימה טובה, מוצ'אצ'וס.